זה ערב טוב לכולם ולכולן, למצטרפים ולמצטרפות לשידור החי שלנו הערב בפייסבוק של התנועה למען איכות השלטון בישראל. אני רואה שיש לנו כבר למעלה מ-300 צופים וצופות, ונקווה שבדקות הקרובות יצטרפו עוד. היום אנחנו נבקש לדבר עם האורחים והאורחות הנכבדים שלנו על נושא שנדמה שאם לפני 10 שנים הייתי מנסה לקיים עליו פאנל, הוא לא היה מעניין יותר מדי אנשים, ודווקא בעשור האחרון ואולי בשנים האחרונות, אני רואה אותך סוזי כבר מחייכת ביתר סט, מעסיק גם אנשים שלא בהכרח מגיעים מתחום המשפטי ולא בהכרח מגיעים מהאקדמיה, ואם אני נותן לו איזושהי כותרת, אז באמת על איזשהו מונח חדש שהפציע בשיח הישראלי, ולצורך העניין נקרא לו המשילות. אלו שמדברים על אותה משילות עושים לא פעם הבחנה בין מה שמוגדר כוחם של נבחרי הציבור אל מול ריסונו של אותו כוח על ידי אלו שהם קוראים להם אינם נבחרים, או במילים אחרות אולי הרשות השופטת, בית המשפט העליון. אלו שמדברים על הגישה הזאת באמת מייחסים, ואנחנו נבקר את היחס הזה היום, אבל מייחסים לבית המשפט העליון נגיסה בסמכויות הממשלה, בסמכויות הכנסת, וגם טוענים שיש לרסן את הכנסת במגוון רחב של אמצעים, החל מדברים ששמענו בשנתיים האחרונות, פסקת התגברות, ביטול עילת הסבירות, פגיעה במעמד העותר הציבורי, ואפילו התערבות של ממש בהליך מינוי השופטים, עד כדי פגיעה ממש בשיטת הסניוריטי עצמה. כשלצד אלו אנחנו מכירים בשנים האחרונות איזושהי תנועה שקמה ומתרוממת כנגד אותה גישה, קונה לה גם היא אחיזה, ודווקא אותה גישה רואה במשפט כלי משלים לאותה תפיסת משילות. המשפט המשפט יאמרו אלו הוא דווקא זה המקיים את התפקיד החשוב שלו במארג האיזונים והבלמים בדמוקרטיה הישראלית. הוא לא יוצא נגד המשילות, אלא להפך, הוא מקיים אותה. הוא ממלא את התפקיד שלו כפרשן המוסמך של החוק, שבעצם מבטא את רצונה שלה, את רצונו של הריבון, של הכנסת. וכמו שאמרתי, שתי התפיסות האלו קונות להם אחיזה של ממש בציח הציבורי הישראלי. עד כדי כך שבבחירות האחרונות יש ממש מפלגות שרצות תחת הכותרות של לרסן את בגץ, או מגנים על בית המשפט, שאלו באמת דברים שלא ראינו פה בישראל, שאוהבת יותר מדי, מה שנקרא, אוהבת לדבר על נושאים ביטחוניים בדרך כלל. ואלו יהיו גם הנושאים שנבקש לדבר עליהם היום, על המתח, אם קיים אגב, וגם זו גישה שנקבל, בין הרשויות במדינת ישראל, ובפרט בין הרשות המבצעת, קרי הממשלה, לבין הרשות השופטת, בית המשפט העליון. האם קיים מתח, האם אנחנו מעוניינים לפתור אותו, כיצד ניתן לפתור אותו, וגם אחר כך ננסה לדבר על השיח הציבורי סביב הנושא, השיח הציבורי שהתלהט בשנים האחרונות, ולגעת אולי בנקודה בכמה אותו שיח משפיע על העוסקים במלאכה, על המשפטנים בתוך הממשלה ועל המשפטנים בבתי המשפט. מכבדים אותנו בנוכחותם כאן היום בפאנל מי שהיה משנה לנשיאת בית המשפט העליון וגם היה יועץ המשפטי לממשלה וגם מזכיר הממשלה בעברו, כבוד השופט בדימוס אליקים רובינשטיין. שלום אדוני. נמצאת איתנו גם הפרופסור סוזי נבות, מומחית למשפט חוקתי וציבורי, פרופסור מן המניין בבית הספר למשפטים במסלול האקדמי במכללה למינהל. נמצא איתנו גם, ערב טוב סוזי. אהלן. נמצא איתנו גם פרופסור מרדכי קרמניצר, פרופסור אמריטוס למשפט באוניברסיטה העברית, ועמית בכיר במכון הישראלי לדמוקרטיה. שלום אותה. ערב טוב. ונמצא איתנו גם פרופסור יואב דוטן, גילוי נאות, היה הדיקן שלי כשלמדתי משפטים באוניברסיטה העברית לפני קרוב לעשור. גם הוא מומחה למשפט חוקתי ומנהלי, ומכהן גם כיום כפרופסור למשפטי באוניברסיטה העברית. שלום יואב. ערב טוב. ואחרון חביב, נמצא איתנו גם דוקטור אליעד שרגה, עורך דין, ומי שהקים למעשה לפני 30 שנה את התנועה לאיכות השלטון, תנועה שהיום היא אחד העותרים הציבוריים הבולטים במדינת ישראל, תנועה שבעצם בשורה של עשרות אם לא מאות עתירות קידמה את הדין המנהלי במדינת ישראל, ואליעד היום מכהן, בעצם 30 שנה, מכהן כיושב ראש בהתנדבות של התנועה. ובואו ניכנס אל השיח, הכללים בפאנל היום, ערב טוב אליעד. ואני עכשיו אני מבין שיואב הוא השם בזה שאתה הפכת להיות עורך דין. כן. הכל אשמתו. עד היום, הכל אשמתו. עוד נדבר על זה גם. החוקים של הפאנל היום הם ברורים, אנחנו ניגע בכל נושא 5 דקות לכל דובר, בשני סבבים, ואחר כך גם נפתח לשאלות מהקהל וגם לתגובות בין הדוברים. ואני מבקש לפתוח בנושא הראשון דווקא איתך,
כבוד השופט בדימוס אליקים רובינשטיין, דווקא משום שאתה בשנות הקריירה חזת בשני כובעים מאוד מעניינים. בצד אחד היית המון שנים בצד הממשלה, בעצם גם כמזכיר ממשלה, גם כיועץ משפטי לממשלה, ליווית את תהליכים בממשלה עצמה, ובצד השני בעצם בשנים האחרונות כיהנת כשופט בבית המשפט העליון. ואני באמת אשמח דווקא לשמוע את ההתייחסות שלך לאותו מתח, אם קיים, בין בית המשפט מחד לבין הממשלה מאידך, והאם המשילות באמת נפגעת על ידי בית משפט, ואם כן, מה אנחנו עושים? טוב, קודם כל, יש מתח, והמתח בחלק גדול ממנו הוא מלאכותי, הוא לא אמיתי, הוא לא מהותי, אבל הוא קיים, וציבורים מסוימים, גם הציבור שאני באופן סוציולוגי משתייך אליו, הציונות הדתית, קיבלו, אני אומר מילה קצת חריפה, אבל זה מה שקרה, שטיפת מוח במשך שנים, לנסות לפגוע בית המשפט. אני לא אומר שבית המשפט מושלם, אני לא אומר שהוא לא יכול לשגות, הרי גם בתוכו יש רוב ומיעוט והרבה דברים, אבל הצגת בית המשפט כזה דמון שמטרפד את המשילות, היא פשוט מופרכת. לא רק שהיא מופרכת, אלא גם אלה שמייצרים אותה יודעים את זה. אבל ציבור גדול שהולך אחריהם לא יודע את זה. תן דוגמה, היא לא הכי חשובה, אבל היא עולה בדעתי תוך שאנחנו מדברים, ואני לא יודע, לא היה לנו זמן לדבר על המצב של היום, על מה שיצרו לנו התבשיל של הממשלה ושהכנסת כפי שהיא היום, אבל נאחל לממשלה סייעתא דשמיא והצלחה למרות כל זה, ואם יהיה זמן, אני אשמח, אבל לחזור לעניין, דוגמה. היה חבר כנסת שאמר שצריך לעלות על בית המשפט העליון ב-D9. הוא היה בוטה, אחרים דיברו במילים. אחר כך יותר מאוחר, במקרה אחר, הוא אמר שבית המשפט הוא עמוד הטווח של המדינה. זה מין משחק מילים, מקום עמוד הטווח, עמוד הטווח. על מה הוא אמר את זה? הוא אמר את זה על צווי ביניים לא להרוס בתים, כשהיו עתירות נגד הריסת בתים, כאשר בית המשפט צריך לדון, אז מה, קודם תהרוס ואחר כך תדון? לא, אז כל שופט, יהיו דעתיו אשר הוא יעתיק לגופו, ייתן צו ביניים. על צווי הביניים האלה, של יריסת בתים, וזה, יש לזה כמו להבדיל הקורונה, שאומרים לך, תלך עם המסכה כשני מטר, ויש טיפות וגלים, אז יש גלים לדברים האלה. לכן העניין הזה של המשילות, אני באמת מדבר כמי שישב, 15 שנה ליד שולחן הממשלה, כמעט 8 שנים כמזכיר הממשלה בממשלת אחדות, ממשלת שמיר, ממשלת רבין, ואחר כך כ-7 שנים תור יועץ משפטי, יש לבגץ אפקט ליד שולחן הממשלה, אבל האפקט הוא לא אפקט של מניעת משילות, האפקט הוא בדרך כלל אפקט חיובי, כדי להרתיע מלעשות דברים לא חוקיים, אבל, ושוב, גם אם אתה יכול להתווכח, אם דבר פלוני או אלמוני, להגיד שבגץ הוא המכשול למשילות, מילה מאוד יפה, אין לזה שחר. ושוב, כל אחד ימצא איזה נושא שהוא לא מרוצה ממה שעשה בגץ, ואז התשובה היא המשילות וכו'. אני רוצה לומר, אם שמים בכף מאזניים אחת את התרומה של בגץ, כולל העניין הזה של פתיחת שערי העמידה לעותרים ציבוריים, שיש באמת גם הרבה עתירות סרק, אבל התועלת לציבור ממה שבגץ עשה במשפט המנהלי והחוקתי, מול הנושאים שאתה יכול לבקר ולהתבקר, וגם אני אפילו של התנועה לאיכות השלטון שאני מחבב אותה, היו הרבה עתירות שהיו קודם כל נגד דברים שאני עשיתי גם בתים וכו', ולא אהבתי את זה, לא אהבתי, אבל התמודדתי עם זה וקיבלתי, ובסך הכל, מצרפית, אין לי כל ספק איזה משתי כפות
המוזניים האלה, תכריע, כשאתה שם אותם, וזה לא שיר הלל, זה ניסיון לשקף מציאות. זה הדבר העיקרי שאני רוצה לומר, אולי אני אגיד עוד משפט אחד, ונשמע משהו להמשך. אני מוטרד בעידן הזה, ממשלת אחדות יכולה לעבוד, אם היא תעבוד, הייתה ממשלת אחדות ההיא, עשתה כמה שעבדתי בה כמזכיר, ועשתה כמה דברים טובים, והיו גם דברים אחרים שלא יכלה לעשות. אבל מה שהתהליך שליווה, המצרפיות שלו, של הריסוק של כל הנושא החוקתי באופן כל כך רציני, וגם המשחק הכיסאות הזה, שהוא, אני לא אומר שלא היה בעבר, כל דבר היה גם בעבר, אבל המצרף של כל זה הוא מאוד מאוד קשה בעיניי, במילה האחרונה, האחרונה, חסר לי מאוד, חסרה לי ההתייחסות לשוויון, כתוב בקווי היסוד הרזים שיש שוויון הזדמנויות, אבל הרעיון של השוויון, סוזי ואני קצת פעילים, היינו אני מקווה שעדיין נהיה, בלנסות לתקן את חוק הלאום, בלי לפגוע בליבה שלו, היהודי דמוקרטית, ולהוסיף את השוויון האזרחי, כחלק משיתוף הציבור, ואני לא מדבר משפטית, אני מדבר קודם כל, חברתי, ציבורי, הדבר הזה חסר לי, חסר היה לי, קודם חסר לי עכשיו גם. תודה רבה לפי שעה. תודה רבה, אנחנו עוד נחזור לשיח שפתחת בו בהמשך, באמת נדבר על המקום שבו הוא משפיע, כן או לא, על עבודתו של בית המשפט, אבל דווקא מתוך הדברים שאמרת, ואולי הדאגה לפגיעה אולי ביכולתו של בית המשפט, אני רוצה לפנות אליך, פרופסור קרמניצר, שבשנים האחרונות אתה הולך באמת ומתבלט כאחד מהדוברים הבולטים יותר של האסכולה שרואה צורך להגן על מעמדו של בית המשפט, להגן אולי על מעמדם של המשפטנים, נפגשנו גם בכמה ועדות בכנסת שידענו בנושא, ואתה גם כותב כך רבות במכון הישראלי לדמוקרטיה. אתה מזהה פה איזושהי פגיעה מכוונת אולי במעמדו של בית המשפט על ידי אלו שמנסים לרומם מעמד של הממשלה בצורה כזו או אחרת? כן, אני בהחלט מזהה פעילות מכוונת, שיטתית, כדי לפגוע במעמדו של בית המשפט. ברור שמותר לבקר את בית המשפט ואת החלטותיו, איש לא מלין על ביקורת, אבל מה שאנחנו רואים זה לא ביקורת, אנחנו רואים הרבה פעמים דה-לגיטימציה של בית המשפט, וקריאות מפורשות לפגוע במעמדו, בעצמאותו, בדרכים שונות. גם ראינו במשך תקופה לא קצרה מהלך מכוון ושיטתי לפוליטיזציה של בית המשפט, שלא היה כמותו בעבר, ושהוא גם עבר סך הכל בלי תרעומת ציבורית חזקה במיוחד, כאילו שזה עוד דבר שאנחנו מתרגלים אליו שקורה במציאות. צריך לראות את זה על רקע מערכת האיזונים והריסונים בישראל, שהיא חלשה באופן מיוחד. אין אצלנו הפרדה אמיתית בין מבצעת למחוקקת, הרוב הקואליציוני שולט בשניהם, זה דבר שכבר מנחם בגין עמד עליו בראשית שנותיה של המדינה. אין אצלנו חלוקה בין שלטון מרכזי למחוזות או למדינות, אין אצלנו מה שדומה שיש למדינות אירופה, את בית הדין האירופאי לזכויות האדם כאינסטנציה מעל למדינות, אין אצלנו אלמנט של איזור בבחירות, כל מיני אלמנטים שעושים איזונים וריסונים לא קיימים אצלנו. המערכת בסופו של דבר עומדת בעיקר על בית המשפט העליון, ומי שמבקש לפגוע בו תחת טענת המשילות, בעצם מבקש לעצמו שלטון בלתי מוגבל. זה לא המצאה ישראלית, אנחנו רואים את התופעה הזאת במשטרים הפופוליסטיים שהולכים ומתרבים במקומות שונים. התפיסה הפופוליסטית מעוניינת בכוח שלטוני בלתי מוגבל, לכן היא באופן שיטתי מרסקת את כל הגורמים המאזנים והמרסנים, הן הגורמים הרשמיים, זה כולל גם את השירות הציבורי, את האנשים הבכירים בשירות הציבורי, זה כולל את הייעוץ המשפטי, גם הם, וזה כולל כמובן את המערכות החוץ משטריות האזרחיות,
המשטר הפופוליסטי לא סובל שיש אוטונומיות מחוץ לשלטון בתחומים כמו תרבות, אומנות, השכלה גבוהה, תקשורת, הוא מבקש או לפגוע בהן או להשתלט עליהן. וזה הכל נעשה בטענה הנועלת, הכוזבת, שזה למען הדמוקרטיה, כי אין סתירה יותר גדולה מאשר שלטון בלתי מוגבל בדמוקרטיה. כל הרעיון הדמוקרטי הוא של שלטון מוגבל, והחתירה הפופוליסטית היא לפרק את זה. אני רוצה להצטרף לדברים שהשופט אורנשטיין אמר בנושא השוויון. לדעתי הדבר הכי מצער והכי פוגעני זה שלא הצלחנו להכניס את השוויון כאחת מהזכויות החשובות ביותר למעין חוקה שיש לנו לחוק יסוד כבוד האדם וחירותו. זה שברמה החוקתית אין אצלנו עסקור מפורש של המושג שוויון, לא מדבר בשבחה של הדמוקרטיה הישראלית. אני אסיים בזה שאני אומר עוד דבר על הפופוליזם. הפופוליזם צריך אויב. מזה הוא חי, מזה הוא ניזון. אז בית המשפט הוא אויב מוצלח, ולכן מבקשים לעלות עליו בדיניים. יש חשבון ספציפי לציונות הדתית עם בית המשפט, שנובע מסוגיית המאחזים הבלתי חוקיים, שבית המשפט באופן טבעי, משום שמדובר במאחזים בלתי חוקיים, לא יכול היה לעמוד מנגד, ושנובע גם מתפיסה שאומרת, אנחנו רוצים לעשות בשטחים כל מה שאנחנו רוצים, ולמרות שבית המשפט נותן חבל ארוך כמעט עד בלי קץ למה שהשלטון רוצה לעשות בשטחים, בכל זאת בסוף בסוף יש שם איזה קצה, אני אזכיר את חוק ההסדרה או חוק הגזל, וברור שזה לצנינים ולרועץ בעיניה של הציונות הדתית כפי שהיא היום. הייתה פעם משהו אחר, השתנתה, בכלל הימין הישראלי היה פעם משהו אחר, הוא היום שונה לחלוטין ממה שהוא היה. בסדר, אני לוקח את ההערה שלך, תודה קודם כל פרופסור קמיצה, ההערה שלך על הפוליטיזציה שעבר בית המשפט, אני עוד אגע בה בהמשך, אבל מעניין אותי דווקא עכשיו לשמוע את פרופסור יואב דותן, שדווקא בשנים האחרונות, יואב, אני עוקב אחרי דברים שאתה קורא ומפרסם, ודווקא אתה לא חף מביקורת כלפי בית המשפט, אולי הבחירה שלו להתערב או לא להתערב בנושאים מסוימים, והנה אומר לך פה, במובן מסוים, פרופסור קרמניצר, בית המשפט מואשם על ידי גורמים מסוימים בפוליטיזציה. לי יש תחושה שאולי תהיה לך תשובה אחרת לגבי מי אשם באותו דבר, אבל באמת אני אשמח גם להתייחסות גם לאמירה הזאת, וגם באופן כללי באמת לאותו מתח בין אותה ממשלה או הרשות המבצעת לבין בית המשפט. הבמה שלך. טוב, תראה, אני חושב שזה שחלק מטענות הביקורת על בית המשפט הן פופוליסטיות ולא מוצדקות, ואולי גם המניעים להם הם מניעים בעייתיים או אינטרסנטיים, וזה ברור, זה תמיד ככה. זה לא אומר שהמערכת הזאת, אם מערכת המשפט לא צריכה לבדוק את החלק שלה בהתפתחויות המאוד לא סימפטיות שאנחנו עדים להם עכשיו. ובעניין הזה אני חושב שאחת הבעיות של חלק גדול מאלה שעוסקים בנושא הזה היא שהם הם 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 הם, הם חושבים שהבעיה היא באלה שבאים לבקר את בית המשפט, והמערכת עצמה היא לא מבינים מה רוצים ממנה. אז אני אומר בעניין הזה כמה דברים. אני לא חושב שמשילות זה מסגרת נכונה לדון. משילות זה מושג מורכב, אפשר להתווכח גם על משילות, זה מושג שקשור גם ליחס שבין הרשות המבצעת לרשות המחוקקת למשל, או בדרג הפוליטי לדרג המנהלי. אני לא בטוח שהמונח משילות זה נקודת פתיחה טובה לנהל את הדיון הזה. אבל נדמה לי שעל תשתית עובדתית מסוימת קשה מאוד להתווכח, וזה שבמהלך העשורים האחרונים, במיוחד מהלך שלושת העשורים האחרונים, מערכת המשפט בישראל ובראשה בגץ הפכו את עצמם לבית משפט שהוא by far המתערב ביותר, או אחד מבתי המשפט המעורבים ביותר
בחיים הציבוריים והפוליטיים והמפלגתיים בהשוואה לכל בית משפט אחר בעולם. הרבה מאוד, השופט רובינשטיין הזכיר כאן את העניין של עתירות ציבוריות, אז נאמר שברובן המוחלט של מדינות המשפט המקובל שאנחנו בצורה כזו או אחרת משתייכים אליהן, מערכת המשפט הישראלית, בטח במקור שלה וכולי, עתירות ציבוריות מהסוג שמוגשות אצלנו הן כמעט בלתי אפשריות או מאוד מוגבלות. כך למשל את העתירות עכשיו שנדונו, ניקח את העתירות האחרונות שהגיעו לבית המשפט בעניין של ההסכמים הקואליציוניים, בעניין של הקשרותו לכהונה של ראש הממשלה, אלה עתירות שברוב שיטות המשפט שאנחנו מתייחסים אליהן, כן, כמו קנדה, ארצות הברית, אנגליה, אוסטרליה, ניו זילנד, בכל שיטות המשפט האלה ורבות אחרות, בכלל אי אפשר היה מלכתחילה להגיש אותה. כן, למשום של העותרים לא הייתה זכות עמידה. ואחרי זה, גם אם הייתה להם זכות עמידה באיזושהי צורה, אז העניינים האלה היו נחשבים לבלתי שפיטים לחלוטין. אתה לא יכול לעתור בשום מדינה דמוקרטית שאני מכיר, בעתירה להפסקת כהונתו של ראש ממשלה, או אפילו לא ראש ממשלה, אתה יודע מה, סתם פקיד. אלה דברים שהם בכלל מחוץ למשרת הטיפול של המערכת השיפוטית. עכשיו, זה, עכשיו, יכול להיות שבאמת אנחנו כל כך שונים מכל המדינות האחרות שצריך להצדיק את רמת המעורבות הזאת. אבל צריך לומר שהאופן שבו בג"ץ הרחיב את סמכותו במהלך השנים היה בלתי צפוי, בלתי מתוכנן, וללא שום לגיטימציה, לא רק לגיטימציה ציבורית רחבה, אלא ללא שום דו-שיח עם הרשויות האחרות, אלא אם כן אתה מוכן להניח שזה שהרשויות האחרות עד היום לא הגיבו לתהליך הזה, זה כשלעצמו מהווה איזה סוג של דו-שיח או איזה דו-שיח של חרשים, או אני לא יודע איך לקרוא לזה. כלומר, במילים אחרות, הסיטואציה שבה אני אוהב להשתמש בדימוי הזה, כי הוא נראה לי ברור גם לאנשים שלא משפטניים, זה שאנחנו בדרך כלל מצפים מהמערכת המשפטית, שתתפקד בעיקר, לא רק, כמו שופט במשחק כדורגל. ומה שקרה אצלנו, שבהדרגה, אבל בצורה די מהירה, במיוחד בשנות ה-80 וה-90, המערכת המשפטית אצלנו, בראשה בגץ, החליטו להתערב במשחק, כי הם החליטו שהם משחקים את המשחק יותר טוב מהשחקנים מחלק מהקבוצות, שאולי באמת לא היו קבוצות כל כך מרשימות, להשתמש בדימוי של הכדורגל הישראלי. ופה בשם השופטים התחילו לבעוט בעיטות קרן ולעזור לשחקנים בצורה כזו או אחרת. ועכשיו המערכת המשפטית מוצאת את עצמה בסיטואציה שבה היא הפכה לאחד השחקנים על המגרש, כשמולה מתייצב חלק עצום מהמערכת הפוליטית. אז לכן אני לא אומר שזה נובע ממה שאמרתי עכשיו, שחלק מהטענות, במיוחד הטענות הקיצוניות של שחקנים פוליטיים מסוימים, הן טענות נכונות. אני לא אומר שנובע מזה, אני לא אומר שאין אינטרסים, או שאין ניסיון לנצל מצד המערכת הפוליטית, לנצל את העובדה הזו. אבל צריך לומר שהמערכת המשפטית לא יכולה לטעון שהדבר הזה בא לה בהפתעה גמורה, או שאף אחד לא מבינים מה רוצים מבגץ. לא, אני מבין מצוין מה רוצים מבגץ, ואפשר להבין, לטענות האלה כנגד המערכת, כנגד מה שקרה, יש בסיס מאוד מאוד מוצק, גם אם מה שעומד מאחוריהם בזירה הפוליטית, זה אינטרסים שהם מאוד מאוד מפוקפקים. אני אסתפק בזה. זור לשאול אותך אם אתה חושב שיש פתרון, אבל דווקא מה שדיברת עליו בתחילת הדברים באמת מוביל אותי בצורה מאוד, נקרא לזה כמעט מדויקת, אל הדובר הבא, ואליעד באמת מדבר פה פרופסור דותן על הנושא של זכות עמידה ועותרים ציבוריים שלקחו את בית המשפט להתערב בנושאים שהוא לא היה צריך אולי להתערב בהם, לבעוט את הקרן במקום השחקנים על המגרש, ודווקא לך, באמת בין האורחים המכובדים שיש לנו פה, יש זווית ראייה מאוד מעניינת
משום שאתה זה שנמצא שם בפרקטיקה, כבר 30 שנה למעשה, מגיש את אותן עתירות ציבוריות. בעצם אפשר לומר שהדין המנהלי במדינת ישראל נבנה ממש עקב בצד אגודל, לא מעט בזכות עתירות של התנועה למען איכות השלטון בישראל. ונאמרים פה דברים לא פשוטים, והשאלה שלי באמת דווקא כשחקן החיצוני למתח הזה שבין הממשל לבין המשפט, איפה אתה רואה את המתח הזה קיים, ואיפה אתה חושב שבאמת אפשר או צריך לפתור אותו דווקא בזווית של העותר הציבורי? אז אני אשיב ממש ככה בחצי מילה ליואב, כן, אנחנו שונים כי אנחנו המדינה היחידה בעולם, שים רגע את אנגליה בצד, שאין לה חוקה. מה לעשות, אפילו לזימבבואה העלית יש חוקה, למדינת ישראל אין חוקה. וצודק יואב בזה שאנחנו בשלושה עשורים האחרונים נמצאים בחוסר יציבות, ואנשים אף פעם לא שאלו את עצמם למה המערכת כל כך לא יציבה, וכשאנחנו מסתכלים על אותם תיקונים שנעשו בשנת 1992, ואנחנו מסתכלים על אותו מערך רשויות, אז שוכחים כל הזמן את הדבר הכי חשוב בתוך האקוסיסטם הזה, וזה שבאירוע הזה כנסת ישראל למעשה מאבדת את יכולותיה גם לרסן וגם לפקח, וזה אירוע שכל הזמן נשכח. המערכת גם ככה לא יציבה, אותם כוחות פופוליסטים שמדבר עליהם מוטה, אכן כל הזמן מחפשים גם את השלטון האבסולוטי מצד אחד וגם את אותו אויב. אז להזכיר שבשנות ה-90 האויב האולטימטיבי הייתה כנסת ישראל, כי כנסת ישראל הייתה זו שהפילה ממשלות חדשות לבקרים. להזכיר עד שנת 92, כל יום שני בצהריים היו נוחתים המטוסים מכל העולם, וחברי כנסת היו רצים להגיע למלאה בשעה 4, כי בשעה 4 הייתה הצבעת אי-אמון. עכשיו, באיזשהו שלב, גיל המסרח ב-1990, נמאס לאותו שלטון שחיפש את אותה so-called משילות, ואז לקחו את הצבעת אי-אמון, ופגעו בה באותם סט תיקונים שנעשה ב-92, הפכו אותה, הקשו את כל, בהתחלה הקשו את הצבעת האמון, ואחר מכן במהלך השנים הפכו אותה להצבעת אמון חצי קונסטרוקטיבית, והיום היא למעשה הצבעת אמון קונסטרוקטיבית, משמע בכדי להחליף או להפיל ממשלה צריך לייצר רוב של 61, ובמידה ולא הכנסת מתפזרת, מנגנון השמדה עצמית, פעם נגעו בה, הדבר הקטן הזה באותו סעיף 24 שנפך אחר כך לסעיף 26 פוקסון לממשלה, למעשה השמידו את הכנסת. ואנשים שוכחים, אנשים שואלים למה הכנסת כל כך רפה, למה הכנסת לא מפקחת, למה הכנסת איבדה את היכולות שלה לשלוט ולפקח. הכל אשם אותו מסמר קטן שלמעשה הביא חורבן על הכנסת. הכנסת הפכה לאסקופה נרמסת. הממשלה, הרשות המבצעת, עושה במה שהיא רוצה. זה פעם אחת הצבעת אמון, פעם שנייה זה אותו מהלך של ריבוי שרים וסגני שרים. לראות היום את הכנסת עם 52 שרים וסגני שרים, אין מי שנשאר בכנסת. מי ימלא וישב בוועדות, מי יעשה את עבודת הפיקוח, כך שלמעשה הכנסת היום מאוד חלשה. וכשהמערכת מאוד לא יציבה, אז מחפשים איזה גורם אחר שייכנס לוואקום הזה וינסה טיפלה לייצב את המערכת, ואז מסתכלים מה קורה עם הרשות המבצעת, אבל הרשות המבצעת, גם היא ב-92, ברגע שניתלו סמכויות מהכנסת, מקבלת סמכויות אחרות, ושוב אפשר עד מחר בבוקר לספר שאהרון ברק עשה מהפכה, ושהוא קם יום אחד כמו צ'ה גווארה והחליט שהוא מבטל חוקים, כי הוא המהפכן הגדול, לא, אבל כולם שוכחים את האמת ההיסטורית, שיעורי הלין, אגב, אחרי מהלך מאוד מתמשך של חוקה לישראל. שמובאים לכנסת ב-92, אנשים שוכחים את הקטע ההיסטורי הזה, כן? רצו לחוקק חוקה, לא הצליחו, אמרו בואו נעשה אטומיזציה של חוקי יסוד, הביאו את חוק יסוד חופש העיסוק,
וזה מה שקורה, ועושים גם תיקונים בחוק יסוד הממשלה ובחוק יסוד הכנסת, שכמו שאמרתי, הביאו להחלשת הכנסת, וכשנותנים את הכלים האלה בשנת 92, בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, בחוק יסוד חופש העיסוק לביקורת שיפוטית, אז עם כל הכבוד, כנסת ישראל נתנה את הכלים האלה לבית המשפט העליון, ולא בית המשפט העליון קם בבוקר ולקח אותה. וזה פעם אחת, ופעם שנייה, נכון, נוצר פה איזשהו וקום נוראי. הכנסת הפסיקה לפקח, בית המשפט העליון נשאב לתוך הוואקום הזה, הרבה פעמים שלא בטובתו, להזכיר הרבה מאוד מאותן עתירות, מגישים חברי כנסת. תראו את אותם פסקי דין מיוסי שריד והמשך בחברי כנסת אחרים שעצים רצים לבגץ, הם אלה שמבקשים את ידו של בגץ. ובין לבין, כשפתאום הרשות המבצעת רואה שהרשות השופטת נכנסת לאותו ואקום, אז כמו שוב, כמו שמוטה אמר, הוא אמר אמירה מאוד חכמה, אותו פופוליזם מחפש אויב, אז אם הכנסת כבר לא יכולה להיות אויב, כי היא כבר נרמסה, אז האויב החדש יבוא בדמות בית המשפט העליון, ואנחנו נבוא ונרים את אותה סיסמת שקר, את אלת שקר חדשה בעיניי, משילות, משילות, משילות. מה זה משילות? יש ממשלה יותר חזקה מממשלת ישראל? יש איזושהי החלטה שהממשלה הזאת לא יכולה להעביר? רוצים מחר בבוקר לתקוף את איראן, אז מישהו ימנע מהממשלה לעשות את זה? יש איזה מישהו בכלל שמפקח על ממשלה ועל רשות ועל ראש ממשלה שיכול לקבל? אנחנו ראינו מה הוא עושה, איך הוא מפרק מפלגות, איך הוא מרכיב מפלגות, הוא עושה מה שהוא רוצה, יש מישהו שיכול לפקח ולמתן אותו, כך שכל הטענה הזאת, גם כנגד בית המשפט העליון, כמו שאמר כבוד השופט רובינשטיין, הן טענות אווירה, הן טענות לא אמיתיות, בית המשפט העליון באמת הוא עד האחרון שעומד בשער ומנסה ככה טיפלה לתת מזור גם כן בשוליים. אנשים לא רואים את כל העתירות שנדחות, מעטות הפעמים שבית המשפט העליון מתערב, ובכלל שתוקפים בצורה כזאת שיטתית, ואותו פרידמן שהכניס את הרוח הרעה כנגד בית המשפט העליון, מצא לו חברים ותומכים רבים במעלה ההר, לרבות שרי משפטים, השניים האחרונים שהפכו את זה ממש לאומנות על איך לתקוף את בית המשפט העליון. אז באמת בסופו של יום, כשמחפשים את אותו אויב, ואנשים לא ממש מבינים, לא בדמוקרטיה ולא בבלמים ואיזונים בתוך רשויות, ומחפשים את האויב האולטימטיבי, אז פתאום שופטי בית המשפט העליון הפכו להיות האויב. חבל מאוד, אנשים שוכחים שבמידה והמבצר הזה יקרוס, אז כמה עתירות חוקתיות יש בשנה? 10, 20, 30, אבל יש עוד 20,000 תיקים שהאזרח הפשוט מקבל שם את העזרה שלו מבית המשפט העליון, ואם לא יהיה בית משפט עליון, אז האזרח הקטן והפשוט לא יקבל את העזרה ואת הסעדים שלו. חבל מאוד, כואב מאוד, שיש לגיטימציה מראש ממשלה דרך שרי משפטים לתקוף את מערכת המשפט במקום להגן עליה. נקווה לימים טובים יותר. תודה אליעד, וסוזי, אני רואה אותך מהנהנת במרץ. וכהכנה לפאנל הזה חזרתי למאמר שאת כתבת לא מזמן, שבאמת מדבר בין היתר על כך שבמדינת ישראל הממשלה היא דומיננטית, כמו הדברים שבעצם אליעד אומר, דומיננטית כל כך שצריך שיהיה בית משפט שיאזן אותה. את כתבת את זה אגב בדגש על חוקי יסוד, ממש הגיע הזמן שבמדינת ישראל גם בית המשפט יבקר, יעביר ביקורת שיפוטית לחקיקת יסוד. ודווקא המקום הזה מעניין לי לשמוע את התייחסות, כי אנחנו באמת בתוך שיח מאוד מעניין האם בית משפט יכול בכלל, ובטח אם צריך, ואת אומרת בוודאי ובוודאי, הממשלה פה היא הכנסת, היא כל כך דומיננטית שאנחנו צריכים כוח חזק, כמו שאומר גם אליעד, שיאזן אותה מהצד השני. תודה תומר, קודם כל תודה רבה על ההזמנה, ואני חושבת שברכות לאכסניה לרגל 30 שנות פעילות. אליעד, אני לא יודעת איך היה נראה בכלל סילבוס בחוקתי, אם אתם לא הייתם בכלל קיימים. נדמה לי שאנחנו הפסקנו אגב לקרוא לפסקי הדין התנועה לאיכות השלטון, כי פשוט אין שום דרך לזהות אותם, ולכן אנחנו קובעים להם בשם האירוע. זה לא שלא מזכירים אותם. והערה לתומר, אני אחרונה, לא בגלל שתומר חלילה החליט שהאישה צריכה להיות אחרונה, אלא אני ביקשתי ממנו, הוא היה מאוד מנומס, וקיבל את, כמובן,
את בקשתי. זה נכון שאתה רוצה שאני אתייחס למעמד של חוקי יסוד, אבל אני רוצה להגיב, אם תרשה לי, לדברים ששמעתי. בוודאי. אני חושב שכמה מילים. קודם כל, אני חושב שאני מאוד מזדהה עם הדברים ששמענו גם מאליעד וגם משופט רובינשטיין וגם מפרופסור קרמניצר, בכל הנוגע לעליית הפופוליזם. ולעליית הפופוליזם המשמעות היא שיש לנו באמת חוסר איזון כרגע ברשויות. הרשות המבצעת שלנו היא מאוד חזקה, מאוד מאוד חזקה, על חשבונה של הכנסת. זאת אומרת, אין דבר, הבקום הוא, זאת אומרת, שרשות אחת מתחזקת, היא תמיד מתחזקת על חשבון מישהו. הממשלה שולטת ביד רמה בכנסת. ולפעמים צריך שופטת, נשיאה של בית המשפט העליון, שתזכיר בעצם לממשלה שהכנסת היא לא להקת המעודדות שלה. כי לפעמים אין מנוס מזה. מישהו צריך בסופו של דבר להגן על הכנסת. ומה שקורה במדינת ישראל בשנים האחרונות, זה שאם כבר יש התערבות של בית המשפט, אז ההתערבות של בית המשפט ברשויות היא התערבות שבאה כדי להגן על הכנסת מפני ההשתלטות של הממשלה. זו תופעה שלא הייתה קיימת קודם, ואם תסתכלו על פסקי הדין האחרונים שבהם באים בטענות, איך בית המשפט בכלל מתערב בנושאים של הכנסת, שמענו אתמול את נאום הפתיחה של יושב ראש הכנסת, אמירה לבית המשפט, אני רוצה להגן על הכנסת מפני התערבות של בית המשפט, השאלה שלי היא 100%. זאת אומרת, זאת אמירה ללא ספק לגיטימית, אבל צריך להגן קודם כל על הכנסת ככנסת. כשהממשלה אומרת, אני נורא מצטערת, אבל אני לא רוצה פיקוח שלכם. אני רוצה תקציב דו-שנתי, למה שאני אבוא למה שאתם תפקחו עליי פעם בשנה? אנחנו רוצים פעם בשנתיים. ובית המשפט פעם אחר פעם אמר, רבותיי, תקציב דו-שנתי, אגב, שקיים בבחריין, זה במיוחד בשביל יואב דותן, שאומר שזה בשום מדינה אחרת בעולם המערבי שאנחנו דומים לה. אני חושבת, יואב, שאנחנו לא דומים כבר לא לארצות הברית, ולא לאנגליה, ולא לקנדה, ולא לניו זילנד. אני חושבת שבאף לא אחת מן המדינות שהזכרת, לא יכלה הכנסת תוך שבוע לשנות את כללי המשחק שלה כדי להגן בחקיקה הסכם קואליציוני בין שני אנשים שלא מאמינים זה לזה. זה לא היה קורה באף אחת מן המדינות האלה. ולכן קשה מאוד להשוות את מדינת ישראל שלוקחת חוק נורווגי אבל רוצה שהוא יהיה מדלג, לוקחת תקציב דו-שנתי מבחריין, רוצה לאמץ חוק צרפתי לאחר שהיא בעצם מעתיקה את פסקת ההתגברות מקנדה. אנחנו מדינה יוצאת דופן, דמוקרטיה איחודית. פוליטיקאים שלנו הם מושחתים במיוחד. זה אני לא אמרתי אותו. הכנסת שלנו היא חלשה במיוחד. אני מסכימה איתך. שהציבור שלנו הם בלתי אמינים במיוחד, ולכן צריך מישהו שישמור עליהם. לא, אני לא אמרתי שהם בלתי אמינים. לא אמרתי את זה. לא אמרתי את זה. אמרתי, לא צריך להגן עליהם באופן אישי. אני לא אמרתי שהם מושחתים. ממש לא. לא שמעת את זה ממני. אמרתי שאנחנו מודל ייחודי. ומודל ייחודי צריך להתייחס אליו לפעמים תוך הסתכלות השוואתית הרבה יותר רחבה. מה שרצו לעשות אצלנו דווקא נעשה לאחרונה באיטליה, לא במדינות שהזכרת, אבל זה לא חשוב. זה סוטה מהדיון שאנחנו הולכים. ותשימו לב מתי בית המשפט באמת התערב. הוא התערב כשהכנסת חוקקה תקציב דו-שנתי בהוראת שעה פעם אחר פעם. הוא התערב בכנסת ואמר, ככה לא מחוקקים, הממשלה לא יכולה להביא חקיקה באמצע הלילה, ולא לתת לחברי הכנסת בכלל לקרוא אותה. Okay, החוק שעסק במס על דירה שלישית, בית המשפט העליון אפילו לא פתח אותו לדעתי, והוא לא קרא אותו. הוא ביטל אותו בגלל ההליך, בגלל ההליך הפגום שהכנסת לא יכלה להיות כנסת. וההתערבות בהחלטה של יושב ראש הכנסת אדלשטיין, זה בגלל שיושב ראש הכנסת לשעבר אדלשטיין, לא היה מוכן בעצם לקיים את מה שרוב חברי הכנסת ביקשו ממנו. זאת אומרת, יש רוב של הכנסת, הוא יושב ראש כנסת שלא נבחר, ולפעמים אין מנוס ממישהו שפשוט יחזיר את מה שאנחנו קוראים, אני מצטער, אתה קוראים לזה שלטון החוק, יחזיר אותו למסגרת. וכשאנחנו שומעים משילות, כשמישהו אומר לי משילות, אני אומרת, רגע, תעצרו רגע, תגידו לי מי רוצה לעשות מה. כי משתמשים בדגל של משילות בדרך כלל, כשרוצים לעשות פעולה שהיא ככל הנראה בלתי חוקית. ולא נותנים לנו למשול. מה זה לא נותנים לנו למשול? אנחנו לא יכולים לקבל את ההחלטה הזאת, כי המשפטנים אומרים שהיא בלתי חוקית. למשל, הממשלה רוצה, לפני הבחירות, להעלות עכשיו 400 פלשמורה, 400 מבני הפלשמורה, כאן ועכשיו, בניגוד לפסיקה שאומרת שממשלת מעבר לא יכולה לקבל החלטות כאלה.
או יכולה, היא רוצה עכשיו להקים ועדת חקירה על מחש. עכשיו, ברגע זה. למה? כי זה מתאים. אז מישהו אומר, אתם לא יכולים. ולכן, התגובה שבאה זה, המשפטנים משתלטים על חיינו, ולא נותנים לנו למשול. מי שאומר דבר כזה לממשלה, שנכון, אני חושבת שהדברים של אליעד נכונים, היא ממשלה מאוד חזקה. הכוח שלה הוא מאוד חזק. היא שולטת ביד רמה על החקיקה של הכנסת. לא רק באמצעות ועדת שרים לחקיקה, אלא באמצעות כלים לגיטימיים. המשמעת הקואליציונית, היא שולטת בחקיקה, היא שולטת בעצם בסדר היום של הכנסת, דרך יושב ראש הכנסת שעשה את מה שהממשלה ביקשה לאורך כל הזמן, אין אפשרות להפיל אותה, כמו שאליעד אמר, אין יותר אי אמון, יש אי אמון קונסטרוקטיבי, אני קוראת לו אפילו קונסטרוקטיבי דילקס, כי האופוזיציה שלנו לא יכולה להפיל את הממשלה, היא לא יכולה לעשות את זה, והתקציב, שזה הכלי האחרון, לא נשאר. אז מה נשארה? מה נשאר? נשארו הוועדות, ועדה אחת רוצים לתת כרגע לאופוזיציה. גם את הנציג שלהם בוועדה לבחירת שופטים רוצה הממשלה לקחת. מה נשאר מהכנסת? לכן השאלה היא בעצם מה התפקיד של בית המשפט. ומה שבית המשפט עושה בשנים האחרונות, בהתערבות שלו, לא בתחיית העתירות, רוב העתירות החוקתיות אכן נדחו. כמה ביטלו אצלנו חוקים? מאז שיש ביקורת שיפוטית על חוקים. פחות מ-20, וגם אלה, זה חקיקה קטנה, ושימו לב מה קורה בשנים האחרונות. כל פעם שמגיע תיק של חוקתיות לבית המשפט, בית המשפט עושה 3 צעדים אחורה ואומר, רגע, מישהו הפעיל את החוק הזה? עדיין לא הפעיל אותו? אל תבוא, תלכו הביתה. לא בשל, לא פוסל. הבשלות הזאת שצצה לפתע בשנים האחרונות, מה היא אומרת? היא אומרת שבית המשפט לא רוצה להתערב. הוא, על אף שהעתירות הן שפיטות, יואב, זה נכון, יש שפיטות מאוד רחבה. בפועל העתירה נדחית, כמה חוקים יש מסביבנו, שככל הנראה הם בלתי חוקתיים, אבל בית המשפט לא ביטל אותם, כי עדיין לא הפעילו אותם. אז על איזה השתלטות של בית משפט מדברים? אני מציעה לכל אלה שאומרים שאין משילות, להציג אך ורק דבר אחד, עובדות. תספרו לנו, איפה אין לכם משילות? מה בדיוק מונעים מכם לעשות? זה הכל. וואו, סוזי, קודם כל תודה. הייתה לי שאלה שרציתי לשאול את יואב, אבל דווקא אני כן אקח את שני משפטים האחרונים שאמרת, ואני חושב שבמחילה כמובן יואב, אני עוד חוזר אליך בעוד רגע, אבל את בעצם רומזת בין אם במשתמע ובין אם במופגן, שבית המשפט חושש באיזשהו אופן לגעת בדברים שהוא נגע בהם ביתר סט לפני 5 או 10 שנים, וזו אמירה לא פשוטה, ודווקא מתוך האמירה הזאת, אז אני אשמח לחזור אליך, כבוד השופט רובינשטיין, האם אתה חושב שבאמת במציאות שנוצרה היום, ועוד מעט גם אני אשאל את פרופסור דוטן על מי הם אותם אנשים שמהלכים אולי ימים על בית המשפט, אבל האם במציאות שנוצרה היום בית המשפט, וגם אגב המשפטנים באופן כללי, מביעים איזושהי יראה או איזשהו חשש להתערב בדברים שמבחינה משפטית טהורה או מקצועית, היה מצופה מהם להתערב בהם? אני מאמין וגם מקווה שלא. היה ניסיון אגב בכנסת האחרונה, לשמחתי זה לא הבשיל, גם ניסיתי גם להיאבק בזה, שיהיה שינוי בדרך שממנים יועצים משפטיים במשרדי הממשלה, כדי שיהיו במחאות משלנו. אני כיועץ משפטי לממשלה, הדברים האלה לא כך ידועים, בחסרה מקרים ששרים רצו להעיף, אם לדבר בלשון עממית, יועצים משפטיים של המשרדים, לא מטעמים בהכרח ענייניים, אלא בגלל שחוות הדעת לא כך מצאו חן בהם, ואני לא נתתי, ואף אחד זה לא קרה, היו גם כאלה מהם שלא היו הכי מוצחים, אבל הם לא היו ראויים לזה שהעיפו אותם, כי אנחנו כאם שומרי סף, כמו שנהוג לומר, ושמים את הרגל בדלת לדברים שרצו לעשות. ואני זוכר את כל המקרים האלה באופן מאוד חד. אגב, נזכרתי ברפואה הממשלה שיש היום, רבין עליו השלום היה נהג שקראו לו שרבי, אז היינו תמיד צוחקים ואומרים, מה זה שרבי ראשי תיבות? שמעון רבין עובדים ביחד יחני.
אז היה, אני מקווה שלממשלה הזאת לא יהיה סוג של שרה, כלומר שלא יהיה עבודת יעני, אבל לחזור לדברים שנאמרו. קודם כל, בצדק, אמר דוקטור שרגא, וגם זה עלה מדברי אחרים, את מהפכה חוקתית לא עשה רון ברק, וגם לא מאיר שמגר שהיה חתום איתו, ועוד שופטים על פסק הדין של בנק המזרחי, שראייתי אגב טענה אותו בבית המשפט, אלא הכנסת. מי שקורא, לא צריך להיות, לקרוא 360 עמוד, צריך לקרוא את, כדאי לקרוא, זה מאוד יפה, זה מאוד מעניין, אבל לקרוא את החוק, לקרוא את סעיף 8, ומי שיקרא בעיניים של אדם מן היישוב, פסקת ההגבלה ויגיד שאין כאן סמכות חוקתית, אז, או סמכות לביקורת מנהלית גם, זה פשוט לא עולה על הדעת, ואפשר להדגים את זה ואין לנו זמן. אבל, כמו שאמרה סוזי, וגם מלי, אמר דוקטור שרגא, אני לא זוכר, מ-400 עתירות חוקתיות התקבלו, 18 או 19, מה זה מראה? שבית המשפט כן נוהג ריסון, וכל הסיפור הזה של הלאום וההתערבות, הוא רק רוצה, קם בבוקר רוצה להתערב, קם ישן בלילה, כל הזמן חושש איך להתערב, אבל זה לא בגלל שהוא חושש. לדעתי, יש גישה של שכל ישר, לפעמים צריך להפעיל את השכל הישר, ואני מקווה שמפעיל אותו, זה מצרך. אגב, אני אין לי שום חוש לעסקים, אבל אם היה אפשר לייבא שכל ישר, הייתי נכנס לביזנס הזה, וממש שמח מאוד, אבל כנראה שאי אפשר. וענווה גם בית משפט צריך, אבל אני, הואיל ואני בא משם, כלומר, הייתי במדבר, במרכאות, הצגת הדברים כאיזה מין סוג של בית המשפט מהגג כל הזמן איך להתערב, לא נכון, פשוט לא נכון. להפך, יש גם דו שיח, גם זה נקרא במינוח אפילו השיפוטי, זה נכנס לפסקי דין, שמרטפות, סוג של בייביסיטינג. אתה נכנס לדיאלוג עם הממשלה, עם הכנסת, אולי תתקנו, תראו, יש פה בעיה, יכול להיות צריך לתקן את ההחלטה. לא מעוניינים לכתוב פסק דין של 100 עמוד חכם ואינטליגנטי, מעוניינים להגיע לתוצאה. המון פסקי דין נגמרים בלי פסיקה מנומקת, מלומדת, אלא התוצאה הושגה, כי העותר צדק, וזה יכול להיות חלקית, זה יכול להיות מלא, ללא סוף הדברים האלה, כי אני חושב שחשוב לומר את זה, כי הדברים האלה הם פשוט נכונים. אגב, העניין הזה של התקציב הדו-שנתי, הזכירה, סוזי, יצא לי לכתוב בעניין הזה, בפסיקה, זה עיקור הפיקוח, עיקור הפיקוח. ואתה לפעמים אומר, אני לא אוהב את הביטוי הזה, אבל להציל את הכנסת מעצמה, היא לא מונעת, אז היא אומרת, מי ביקש לך טובות? אל תציל אותנו. לא רוצה להציל אתכם, אבל רוצה את הדמוקרטיה הבסיסית, זה התפקיד שלכם, לפקח. איפה הפיקוח? אם זה דו שנתי, איפה הפיקוח, אם כל מיני דברים נעשים שלא ניתן לפקח עליהם. גם, אני אגב, נדמה לי זה שכתב על להקת המעודדות של הכנסת כממשלה. אכן כך, הוזכר בפסק הדין האחרון. לא רוצה לקחת מאיזושהי נסיעה את הקרדיט, אבל נדמה לי, למה אני מזכיר את זה? כי באמת, חברי הכנסת, לפי דעתי, הרבה מהם מאוד לא מרוצים ממה שנעשה שם, אבל מה לעשות? אני רוצה עוד משהו קצר לומר. קודם כל, אני מוכרח לחלוק, לא באופן מלא, אבל במידה מסוימת, על פרופסור קרמניצר. הוויכוח בבחירת שופטים, זה לא היה בשביל להביא שופטים לא ראויים. זה היה החיפוש של גורמי ממשלה, להביא שופטים שהם נתפסו על ידיהם כשמרנים. אני רוצה כאן לשים אצבע על בעיה. ישבתי כמה שנים בוועדה לבחירת שופטים, וכמובן מה שמעניין את כלל הציבור זה פחות שופטי בית משפט שלום, ואפילו מחוזי בית המשפט העליון. וגם זה נהפך לסוג של מאבק. יש סוגיה בלתי פתירה בכל הנושא הזה, שהיא לא בשביל הוויכוח שלנו היום, או הדיון שלנו היום,
אלא הכללית, והיא שופט בית משפט עליון מטבע תפקידו, בגלל שהוא יושב בבגצים, הוא צריך לעסוק בסוגיות שיש להם נגיעה לשאלות ציבוריות, משיקות למערכת הפוליטית. איך אתה בוחן את הקשירויות שלו, חוץ מהקשירויות המקצועיות הבסיסיות שהוא היה שופט, אם הוא לא פרופסור שבא ויש לו רקורד של כתיבה, או אם הוא לא איזה, אני יודע, מישהו שהתבלט באיזה כתיבה לכיוון אידיאולוגיה א' או ב'. הרוב זה שופטי בית משפט מחוזי. ישבתי בוועדה, הייתי אפילו יושב ראש ועדת המשנה, שבדקה את ה-20 וכמה מועמדים שהיו באחד הסיבובים לבית המשפט העליון. וכולם באו עם רקורד מקצועי של שופטים מחוזיים, אלה שהם לא היו פרופסורים, שופטים מחוזיים מעולים. אבל אתה לא יכול לשאול אותם, זה גם לא תפקידך, אבל בכל זאת, איפה בא, ואני, אין לי איזה תשובה, אני רק שם אצבע על בעיה, איפה בא לביטוי מה שאתה מחפש, שאדם פלוני, אתה השר שיושב בוועדה, אומר, אוקיי, שיהיה מקצועי נהדר, שידע המשפטים, שידע הכל, אבל שיהיה גם בכיוון שלי, פעם רוצה אחד שיהיה ליברלי, פעם רוצה אחד שיהיה, ואני יכול אפילו, בתקופה שישבתי, למפות שרה שרצתה ליברלים, ושרה שרצתה שמרנים. ואת השאלות האלה אתה לא יכול לשאול אותם, כי אתה לא שואל שאלות פוליטיות בוועדת המשנה. אז ישבנו ודיברנו ככה על נושאים חברתיים, נושאים זה, אבל לא על הדברים האלה. אני משאיר את זה רק בצריך להיות. עוד מילה אחת סופית, כי אני יודע שהזמן שלי התקלה. הנושא של פיוס. אני קורא גם בהסכם הקואליציוני וגם בקווי היסוד הרזים כל כך, לעומת ההסכם הקואליציוני הענק עם כל השלייקס וכל הדברים כדי להבטיח שכל אחד לא יפגע בשני. יש, אגב, הפעם היחידה ששמעתי מרבין עליו השלום משהו בהומור היה ש... צלצלתי לו מוושינגטון, הייתי במסע ומתן עם השכנים, וראיתי שדרי ושולמית אלוני רבים. אז אמרתי לו, נו, אתה לומד שס? אמר לי, במרץ. אז הדברים האלה, הצורך ללכת בין כל מיני כתבים, פיוס, יש גם בקווי היסוד וגם בהסכם הקואליציוני על קבינט פיוס. אני חושב שהמדינה הזאת באמת זקוקה לפיוס. היא זקוקה לפיוס. קראתי עכשיו, בבר אילן יש שחר ליפשיץ וגלעד וינר, יש להם מדד שאחר דוקטור שטרנגר, שמדבר, ואין לנו זמן להיכנס אליו, אבל קיבלתי אותו מדד על היחסים בתוך הציבור הישראלי, יש בו דברים קשים ויש בו דברים מעודדים. אין לי ספק שמול ערביי ישראל, אולי גם מול החרדים, ובכל מיני קבוצות, וכולל מול הציונות הדתית, שהיא שינתה את פניה, אבל חלקים גדולים מפניה, הם לא אלה שהקולנים, אלא הם ציונות דתית, שאני חי בנוח איתה, כי אני בשר מבשרה היסטורי כנער וכאיש וכאדם, ויחד עם זה, אני מאמין שאתה יכול להיות ציונית דתי, יכול להיות פתוח, ויכול להיות ליברלי, ויכול להיות, ואמר בצדק, וזה קרמניצר, אולי הוא קצת קצין לגבי היחס אליה, אבל הוא אמר בצדק שלא ידוע שם, ושאלו אותי אפילו את זה בני שבוע, שבעוד בצדק אומרים צריך להרוס בית פרטי של מי שלקחו לו את הבית, על מי שנבנה על אדמה פרטית, בית המשפט נתן אותו חבל שפרופסור קרמניצר דיבר עליו, וזה הבנייה על קרקע ממשלתית, קרקע שאיננה, קרקע מדינה, קרקע שאיננה פרטית, והוא לא התערב בזה כל השנים, את זה הציונותית לא יודעת ברובה הגדול. המציאות שלנו מורכבת, הפיוס הזה נחוץ. אני רק רוצה לקוות שזה לא יישאר מילה מתה על ההסכם הקואליציוני ועל קווי היסוד. זה נאמר אמן. רק לציין למאזינים שפחות מתמצאים בנבחי המשפט, שבעצם כבוד השופט רובינשטיין כתב את המשפט הידוע שהכנסת לא צריכה לשמש כלהקת המעודדות של הממשלה. אני חושב לפני 3 או 4 שנים בפסק דין, וזה פסק דין שצוטט לאחרונה פעם נוספת. פרופסור דותן, אני רוצה לחזור אליך דווקא לאיזושהי הערה שאמרת בשלהי הדברים שלך.
אתה אמרת, כל התהליכים האלה שאנחנו רואים ב-30 השנים האחרונות נעשות בשום הסכמה של הכנסת, אלא אם כן אנחנו מוכנים לראות בשתיקה של הכנסת והממשלה הסכמה לדברים שמבצע בית המשפט, מבצעת הרשות השופטת, ואני רוצה לשאול דווקא שאלת טעם בהקשר הזה. אם אני בוחן את הדברים, אני אומר, לא מדויק, זאת אומרת, היו פה ניסיונות על ידי מפלגות ועל ידי חברי כנסת ואפילו שרים ואפילו שרת משפטים, כן להתערב, כן לחוקק חוקים, כן להביא חקיקה, כן לחוקק חוקי יסוד, והם לא הצליחו. זאת אומרת, הכנסת שניתנה לה הזדמנות לחוקק חוקים שמתערבים בעבודת בית המשפט, מתקנים, מתגברויות וכן הלאה, לא עשתה את זה, ובצער להם, אותם חברי כנסת שלא הצליחו בכנסת, הלכו החוצה על התקשורת, והתחילו לדבר על דיניינים, והתחילו לדבר על צריך, כמו שאמר כבוד השופט רובינשטיין, עמוד הטבח, כי את העבודה שלהם כמחוקקים, הם לא הצליחו מאלף ואחת סיבות, רוב קואליציוני וכן הלאה, ואתה יודע, נהוג לומר, בית המשפט מדבר בפסקי הדין שלו, שופטים לא יעלו להתראיין בתקשורת להגן על עצמם, אבל אתה אומר, היעדר הסכמה, ואני רוצה לאתגר אותך ולומר, זה לא נכון, יש איזושהי הסכמה שבשתיקה, שאפילו מתבטאת, בכך שהכנסת שכן רצתה, לא באמת הצליחה. אז איך אתה באמת עונה לזה? תראה, אני אגיד לך, זה לא מפתיע שכל ארבעת חבריי לפאנל הזה, הם, אתה יודע, הם מאוד מרוצים מהמצב הקיים בכל מה שנוגע לבית המשפט. אם יש איזשהם בעיות בממשק בין המערכת הפוליטית לבין הכנסת, אז הבעיה היא במערכת הפוליטית. ובית המשפט רק ברוב חסדו, נאמר את זה, מנסה לשמור על הכנסת ועל המערכת הפוליטית מפני עצמה. יש שיח שלם של התרצות שנועדות למעשה קצת להסוות אולי את מה שבאמת קרה כאן. אז תן לי להתייחס לחלק מהדברים שנעשו, שנאמרו. קודם כל אומרים לנו... כל עוד אתה מתייחס גם לשאלה שלי בסוף. אומרים לנו שהמהפכה החוקתית התחילה בכנסת, אוקיי? אז בסדר, אז עכשיו הכנסת, נניח שהכנסת באה לשנות את דעתה, והיא החליטה לחזור בה או לשנות את החוקה שלנו, בהנחה שיש לנו חוקה, או whatever it is, כי זה, אין לנו בדיוק חוקה, כולם יודעים את זה. כן? אז מה הבעיה? אלא שברגע שהכנסת, מישהו מציע לעשות את הדבר הזה, כמו למשל פסקת ההתגברות, אז זה כבר נחשב לפגיעה במעמדו של בית המשפט. כלומר, כשבית המשפט בא, למשל, והרחיב את זכות העמידה בשנת 1986, הרבה לפני שדיברו על אגב, גם אז דיברו על ההידרדרות בכנסת, גם אז היו, מי שיקרא את כותרות העיתונים, כן, את הפרוטוקולים של חלק מהכנסים שנאמרו אז, גם אז הייתה את ההתרצה הזו, שהכנסת היא במצב נוראי, ומישהו צריך לשמור על הכנסת מפני עצמה, והמערכת הפוליטית היא כולה מדורדרת, והיא גם מאוד מושחתת, ואנחנו צריכים את בית המשפט העליון שיפקח עליה קצת יותר מקרוב, למרות שזה לא נעשה כמעט בשום מדינה דמוקרטית אחרת, או אם זה נעשה זה בשיטות שיש בהן בתי משפט אחרים, אבל אז כאשר בג"ץ החליט בשנת 1986, שיש לו סמכות להתערב בהחלטות פנימיות פוליטיות של הכנסת, אז זה לא נחשב לפגיעה במעמדה של הכנסת. הסבירו לנו שזה חלק מהפרדת הרשויות. אז אם הכנסת עכשיו תרצה להגיב בחקיקה ובחוק יסוד, אני מניח למי שיש יושר אינטלקטואלי, הוא יצטרך להודות שזה לגמרי, זה חלק מהמשחק הלגיטימי בין הרשויות. ואפשר לחוקק אולי חוק יסוד כזה, בין אם זה פסקת התגברות, בין אם זה פסקה שתגביל את השפיטות בבגץ, כל הדברים האלה, אבל אם אתה תשמע מה שנאמר, שמעת מה שנאמר כאן, לא מתייחסים לזה בצורה כל כך מנומסת, אלא האפשרויות האלה נחשבות לאפשרויות מאוד מאוד פרועות, כן? מי שמציע את האפשרויות האלה מנסה בעצם לפגוע במעמדו של בית המשפט. כלומר, יש כאן איזו שפה, שהיא שפה שהיא אולי מתוחכמת, או מוצגת ככזו, אבל והיא נועדה לספק למערכת המשפט שורה ארוכה של התרצות, כדי להצדיק דברים, או את מצב הדברים, שהוא, אני אומר שוב, אני תמיד משתמש בקנה מידה השוואתיים, כי הם נותנים לנו, הם לא מדויקים, הם מורכבים, הם נתונים למניפולציות, אבל הם נותנים לנו איזשהו בייסליין. כן, למשל, אם נסתכל על הקורונה במדינת ישראל, אוקיי, אז אנחנו נגיד שיש לנו מספר מועט מאוד של קורבנות בנפש.
אז נכון שאצלנו יותר חם מאשר אצל האירופאים, ויש לנו גבול אחד, והכל נכון, כן? אבל יש לנו איזה בייסליין בסיסי. ואם מסתכלים על הבייסליין הזה, אנחנו מדברים על מערכת משפטית ועל בית המשפט העליון, שעושה דברים לאורך שנים, דברים שמבוססים כמעט על יוזמות שיפוטיות נטו, בלי שום תשתית חוקתית רצינית, ומביאות את בית המשפט שלנו למצב שהוא נמצא בספרות אחרות מאשר כמעט כל בית משפט אחר בעולם. אני זהיר מאוד, אפשר לדבר על בית המשפט החוקתי בקולומביה, ובכל מיני מקומות כאלה, אוקיי. עכשיו, וכולם מסבירים לנו שזה נורא נורא חשוב, ושמישהו היה צריך לעשות את זה, ושבית המשפט בעצם נכנס לוואקום. אתה יודע מה? אז אומרים לך אנשים שעכשיו תוקפים את בית המשפט, הם אומרים, אוקיי, בוא נסגור את הוואקום הזה. בוא נחוקק חוקי יסוד, בוא נחוקק פסקת התגברות, מה הבעיה עם זה? אבל אותם אנשים שאומרים שבית המשפט נכנס לוואקום, ולא הייתה לו ברירה, והוא רק הגיב לעתירות של חברי הכנסת את עצמם, וכולי, אותם אנשים לא יקבלו את, נקרא לזה, סגירת הוואקום עכשיו, אלא הם יטענו שכשהדברים האלה הם לא קונסטיטוציוניים, ומי שעושה את זה פוגע במעמדו של בית המשפט, ופוגע בדמוקרטיה. כך שמה שאני רוצה לומר גם, שאני חושב שלא צריך להתפלא שהמערכת הפוליטית איבדה אמון, גם במערכת המשפטית וגם בשכבה דרך חווה שנקרא לזה אנשי מקצוע שעסוקים כל הזמן בלספק התרצות אל התהליכים האלה, מן הגון ומן היקב. ובסוף בסוף התרצות האלה הן נורא משכנעות, עד שמישהו שואל, רגע, איפה אנחנו עומדים? לאן הגענו? כן? האם יעלה על הדעת שאפשר לעתור לבית משפט בעתירה מנהלית רגילה, ולהביא להדחה של שר או של ראש ממשלה, כן? זה לא קיים בשום מקום אחר, תנסה לומר את זה למשפטן קנדי, תנסה לומר את זה למשפטן איטלקי, הם לא הבינו מה אתה מדבר, אין משפט משווה בכלל, אין דבר כזה שאתה יכול לעתור ל-administrative review, מה שנקרא, ולהגיע למצב שאתה יכול להדיח נושא משרה, זה לא קיים בשום מקום אחר בעולם, זה science fiction, זה דיזנילנד, מבחינת ההתערבות השיפוטית, עכשיו, ומסבירים לנו שאצלנו התנאים מיוחדים, ובגלל החום, הקורונה היא ככה, ובגלל זה שהכנסת היא נורא נורא חלשה, כאילו שבתי המחוקקים, כאילו שאני לא יכול להראות לך מאמרים במשפט משווה, שמראים שכל בתי המחוקקים בעולם נחלשו מאוד דרמטית, זה חלק מהכתיבה הקונסטיטוציונית. אז בסוף בסוף, מראש שאנחנו צודקים, ואנחנו מחזקים, כל אחד מחזק את ידיו של השני, כן? אנחנו מתפלאים מדוע איבדנו לגמרי את האמון של המערכת הפוליטית, מדוע בית המשפט הפך לאיזה מין מטרה שהיא מאוד מאוד נוחה, כן? ומדוע האנשים שהם לא אנשי מקצוע ברובם הפסיקו להאמין לנו. אז יואב, אבל אני כן אקשה עליך, כי לשאלה שהתחלתי אתה לא ענית, אבל בכל זאת, ובקצרה, כי אנחנו קצת קצרים בזמן, אם אפשר בדקה, אבל כשלכנסת ניתנה הזדמנות כן לאזן את בית המשפט. אז תראה, אני... אז זה לא קורה, זאת אומרת, זה גם חשוב למה. אמר לנו פרופסור קרמניצר, שלאחרונה המינויים לבית המשפט הפכו פוליטיים, כאילו שהמינויים לפני 15 שנה היו פחות פוליטיים, כן? אני נזכיר דוגמה אחת של פרופסור רות גביזון, ללא ספק אחת המשפטניות החשובות ביותר בישראל, אם לא המשפטנית החשובה ביותר בישראל היום. באקדמיה הישראלית, שלא מונתה לבית המשפט העליון, כן? אבל זה לא נחשב פוליטי, זה היה לגמרי מקצועי. אוקיי? עכשיו, אז לכן, הסיפור הזה, זאת אומרת, מי שאומר את הדבר הזה, שהכנסת הסכימה, אז באים אנשים מסוימים ואומרים לו, בסדר, הכנסת, בוא נניח שהכנסת עד עכשיו הסכימה, עכשיו הכנסת הפסיקה להסכים, אז היא תחוקק חוקים, מה הבעיה? אם כל המהלכים האלה בעצם נעשו בעידודה הנסתר של המערכת הפוליטית, כן? או בהסכמתה בשתיקה של הכנסת. אז הנה באה הכנסת, או באה יו"ר הכנסת הנוכחי, ואומר, בסדר, אני מפסיק לשתוק. עכשיו אני חוקק חוקים, אז מה הבעיה? אבל אותם אנשים שמדברים על הוואקום, ועל זה שהכנסת שתקה, כן? הם לא מקבלים בשוויון נפש את היוזמות האלה של הכנסת. אלא הם מתייחסים לאמירות כאלה, נגיד מצד יו"ר הכנסת, שהוא ייזום חוקים כאלה וכולי, כן? הם מסתכלים כאמירות לא לגיטימיות. אז לפי מה שאתה אומר, לפי השאלה שאתה שואל,
אז אם עד עכשיו לא הצליחו לתקן כל מיני דברים, אז עכשיו הכנסת תתקן, הכל בסדר. Okay, אבל תשאל את חבריי לפאנל, הם לא יגידו לך שהכל בסדר. כן? הם לא יקבלו את זה בתור איזה מכווה נימוסי, או, או בתור חלק מהדיאלוג הקונסטיטוציוני הלגיטימי. לא, הם יגידו לך שזה מתקפה פרועה על הדמוקרטיה, ושזה לא לגיטימי, ושאנשים האלה לא באמת רוצים, מאמינים בהפרדת רשויות וכו' וכו'. לכן, לפי דעתי, התשובה לשאלה שלך נמצאת בתוך השאלה. אז אני באמת אקח את התשובה שלך, ואני אפנה את השאלה אליך, פרופסור קרמניצר. שוב, קודם כל אנחנו שומעים את הדברים שאומר פרופסור דותן, ואני גם חוזר לדברים שנאמרו פה קודם, על המקום של להגן על הכנסת מעצמה. ובאמת יש פה אמירה שאני יכול להבין ולקבל, של פרופסור דותן. יש פה נבחרי ציבור, הם אלו שרוצים להוביל חקיקה מסוימת. מהי אותה זעקה? זאת אומרת, אם אנחנו באמת מאמינים בכוחה של הכנסת כריבון, אז תנו לכנסת לחוקק חוקים. אני חייב לציין שאני לא הייתי איתכם פרק לא קצר מהדיון, ואת רוב הדברים שנאמרו בסיבוב השני לא שמעתי, אבל אני לא חושב שהשאלה הזאת, תנו לכנסת לחוקק את מה שהיא רוצה ותהיו בשקט, שהיא טענה שהולכת לאיזשהו מקום. הכנסת יכולה לחוקק את כל מה שהיא רוצה, עד לגבול שבו מה שהיא רוצה מתנגש עם ערכי יסוד של מדינה דמוקרטית ליברלית מחויבת לשלטון חוק. צירות ציבוריות זה ערכי היסוד? זכות עמידה לעותרים ציבוריים זה ערכי היסוד של מדינה דמוקרטית? זה לא קיים ברוב הדמוקרטיות. אני קודם כל רוצה להעיר על המתודה ההשוואתית שלך, שאני לא מקבל אותה. אתה החלטת שישראל היא חלק מהקומן לו והיא נשארה כזאת. אני טוען שישראל היא שיטת משפט מעורבת. ולכן כאשר עושים השוואות צריך להסתכל באופן רחב על שיטות המשפט השונות, וישראל היא לא הכי אקטיביסטית בעולם, זה סיפור אגדה שאין לו ידיים ואין לו רגליים. איזה מדינה שהיא לא מדינה קומן לו, אפשר להגיע שר בבקירה מנהלית? אני לא נמצא אצלך בחקירה, אני מבקש עכשיו פשוט להגיד את הדברים שלי ולא לענות לשאלות. השאלה לגבי העותר הציבורי, וזה לדעתי ההתייחסות כללית שלי לטענה, אתה לא בודק את התפקוד של בית משפט לפי השאלה מה מידת האמון בו. מידת האמון בו היא מושפעת מכל מיני גורמים, כולל מהעובדה שבמשך 20 שנה עושים דלגיטימציה לבית המשפט, ויכול להיות שהבעיה עם אלה שלא נותנים אמון בבית המשפט, ברור שאלה שרואים בבית המשפט הרכאות של גויים, אלה שלא שותפים למערכת הערכים הדמוקרטית-ליברלית, ודאי שהם לא ייתנו אמון בבית המשפט. בית המשפט העליון האמריקאי מדי פעם יורד מתחת ל-50%. אז מה, אז מישהו בא ואמר, ניקח ממנו את הסמכויות שלו? בית המשפט עדיין, האמון שהוא מקבל הוא כפול מהכנסת. אז מה זה אומר? שניקח מהכנסת את הסמכויות שלה? השאלות שצריכות להישאל, אלה השאלות האמיתיות, זה האם המבנה שנבנה כאן, על ידי המחוקק ועל ידי בית המשפט, הוא מבנה טוב, הוא מבנה ראוי, הוא מבנה שעושה צדק לאזרחים, ומבנה שעושה צדק לנורמות השלטוניות. ואני אקח את הדוגמה של העתירות הציבוריות. כל אדם צריך לשאול את עצמו את השאלה, איך אתה מגן על זכויות אדם יותר טוב? אם אתה מאפשר עתירות ציבוריות, או אתה חוסם את העתירות הציבוריות? איך אתה מגן על זכויות אדם יותר טוב? למה אני לוקח את זכויות האדם? משום שזה כאילו מוסכם, אני אומר כאילו, משום שחלק מהאנשים שנשבעים בזכויות האדם, אינם באמת אנשים שמחויבים לזכויות אדם. אבל אם אדם באמת מחויב לזכויות האדם, והוא שואל את עצמו, באיזה שיטה זכויות אדם זוכות ליותר הגנה? כשיש יותר ציבורי, כשיש עילת חוסר סבירות, כשאין אין טענה של היעדר שפיטות, ברור שזכויות האדם זוכות להגנה יותר טובה בשיטה האקטיביסטית. אז זה נימוק, זה יתרון של השיטה הזאת, כי היא מגינה יותר טוב על זכויות האדם. זה שיש חלקים בציבור שלא אוהבים את זה, חלקם משום שהם מתנגדים לזכויות אדם, לכל אדם, פחות צריך לעניין אותנו. אבל כן אשמח אם תתייחס גם לנושא של, אוקיי, אבל החוקים שאתה מדבר עליהם עברו בכנסת. רוצה עכשיו הכנסת לבוא ולהוסיף,
חוקי יסוד לצורך העניין, רוצה עכשיו לבוא הכנסת ולחוקק התגברות, רוצה עכשיו הכנסת ולחוקק חוק שמסדיר מינוי יועצים משפטיים במשרדים, חוקים שישבנו ביחד בוועדה כשדיברת כנגדם. זאת אומרת, האם זו זכותה של הכנסת כריבון באמת לחוקק את אותם חוקים? זה חוזר לשאלה שאני פתחתי בה. האם יש בישראל שלטון בלתי מוגבל? כי זה שאתה עכשיו הכנסת את המילה כנסת זה מאוד נחמד, אבל הכנסת זה אותו רוב קואליציוני שהממשלה מנענעת אותו. האם לרוב הקואליציוני הזה יש כוח לעשות כל מה שבא לו, כל מה שהוא רוצה, כולל לרסק את השיטה שלנו, ולבצר את השלטון הבלתי מוגבל שלו, ולמנוע איזונים וריסונים, או שלא. עכשיו, במה בית המשפט יוכל להתערב, במה לא יוכל להתערב, זה צריך לקחת ולבחון באופן נקודתי, אבל אני כן רוצה להתייחס לעניין של הנורמות השלטניות, כי אם בודקים את האקטיביזם השיפוטי, הוא התפתח גם במקום של נורמות שלטוניות, בשאלה את מי ניתן למנות, את מי צריך לפטר וכו'. עכשיו, בעניין הזה, אי אפשר לעשות את ההשוואה הזאת בלי להסתכל על תרבות פוליטית. תרבות פוליטית היא מאפיין קריטי. במקום שהתרבות הפוליטית עובדת יפה, בית משפט לא צריך לבוא להגיד לממשלה, אל תמנו את פלוני למנכ״ל, משום שהממשלה לא הייתה מעלה על דעתה למנות אותו למנכ״ל. בית משפט לא צריך להגבו ולהגיד למישהו, אתה לא יכול להיות נאשם עם שלושה כתבי אישום, משום שאותו אדם לא היה מעלה בדעתו להיות ראש ממשלה, ואם הוא היה מעלה בדעתו, החברים שלו היו בועטים אותו לכל הרוחות, ואם החברים שלו לא היו בועטים אותו לכל הרוחות, הציבור היה בועט אותו לכל הרוחות. יש שאלה של תרבות פוליטית. במקום שהתרבות הפוליטית היא גרועה, אין לבית המשפט ברירה, אלא להתערב ולנסות לטפל או לשפר את הדברים ככל שהוא יכול, וברור שהיכולת שלו היא מוגבלת, וברור שכשהוא עושה את הדברים האלה הוא מעורר עליו זעם של, של הפוליטיקאים, אבל זה יותר טוב שכאשר הוא מתערב, מאשר שהוא נותן לדברים להיות מופקרים. כשהדברים מופקרים, אנחנו נקבל ממשלה שכל חבריה אוהבי שוחד, רוטפי שלמונים, גנבים ומושחתים. אז אנחנו עלולים לקבל ממשלה כזאת גם ככה, אבל לפחות יהיה יותר קשה שתיקון ממשלה כזאת. השאלה איפה האדם עומד מול נושאים כמו שחיתות שלטונית ותואר מידות, האם זה מעניין אותו? האם הוא חושב שזה חלק מהמאפיינים המהותיים של ערכיה של מדינה ושל דמותה? או שבעניין הזה גם הנבחרים יחליטו מה שהם רוצים, וזה מה שיהיה, ואנחנו כולנו ניכנע ונשתחווה. עכשיו, יש עוד דבר אחד שצריך לבדוק, לא יהיה לנו זמן לעשות את זה. כן, זה רק בקצרה, כי אנחנו באמת... מה השתנה בתרבות הפוליטית בישראל ובמדינות אחרות? מה קרה בעולם שהביא את בית המשפט לפתח את עילות הפיקוח השיפוטי כפי שהוא פיתח? זה לא היה שיגעון של כמה אנשים. זה נבע מסיבות עמוקות, שאני אזכיר רק אחת מהן. אף אחד לא יכול היה לחשוד במנחם בגין, או ביצחק שמיר, שהם רוצים לעשות לביתם. החשד הזה שאנשים רוצים לעשות לביתם, נעשה אקטואלי עם ראשי ממשלה מדור אחר. זה שינוי בעולם, שאי אפשר לחשוב שהוא לא משפיע על הנורמות הציבוריות, וגם על הנורמות המשפטיות. ואני רוצה להזכיר עוד דבר. עילות הפיקוח השיפוטי על המנהל לא נולדו בשום בית מחוקקים, בשום מקום בעולם. הם היו מעשה שנוצר והתגבש והתהווה בתהליך הדרגתי על ידי בתי משפט. אי אפשר לתאר את מערכת היחסים בין בתי משפט לבין מחוקק בתפיסה הפרימיטיבית שהמחוקק מחוקק ובית המשפט מפרש. זה תיאור מסולף של היחסים בין שתי הרשויות האלה. זה הרבה יותר מורכב, זה הרבה יותר עשיר, בוודאי במדינה שיש לה עיגון במדינות הקומן-לאו. אנחנו, תודה רבה, פרופסור קרמניצר. אליעד, חוזרים ומדברים פה על העותר הציבורי. אני הייתי אומר שאפילו חלק מהדוברים פה, מה שנקרא, הניחו כתב אישום כנגד העותר הציבורי, ואני רוצה גם כמובן לבקש אותך להתייחס לדוברים שלפניך, אבל גם לשאול דווקא אותך כמי שנמצא גם בבית המשפט, אבל גם ברחוב,
וגם בתקשורת ושומע את הדברים, האם אתה חושב שדווקא בשנים האחרונות, וזה מתחבר לדברים שסוזי אמרה קודם, בית המשפט חושש יותר, בית המשפט נרתע יותר, יש איזושהי מגמה שבה השיח מחלחל אולי אל תוך, למרות שאנחנו יודעים ששופטים לא קוראים עיתונים כמובן, אבל יש איזושהי מגמה שבית המשפט כן מודע לקולות הלא משפטיים אלא הציבוריים ונוהג אחרת? אז אני תכף אענה לשאלה הזאת, אני רק רוצה קודם כל לענות ליואב. כשמניחים לאנשים את התשתית העובדתית האמיתית, איך למעשה התחוללה כל אותה מהפכה חוקתית, על זה שאוריאל לין בשבתו כיושב ראש ועדת חוקה חוק ומשפט, הוא זה שמקדם את אותה חקיקה, את אותה מהפכה, אנשים נתקעים עם האירוע הזה, מה באמת? מה, זה לא אהרון ברק שעשה את המהפכה הזאת? זה לא שמגר שעובד מאחרי המהפכה הזאת? לא. קשה מאוד להתמודד עם העובדה הזאת, אז מה באים לא כולל אותי בין האנשים האלה, אתה מניח שאני קראתי את ההיסטוריה? לא, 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 חלילה, אני לא, לא, אני מדבר, תכף אני אגיד איך זה מתחבר, אני אומר, בכלל, בתודעה הציבורית, בגלל אותו עליהום שנמשך במשך כל כך הרבה שנים בראשותו של פרידמן, אז ברק הוא זה שקם בוקר אחד ועשה את המהפכה החוקתית. עכשיו, ואיך זה מתחבר לדברים שלך? כמו שאמר גם כבוד השופט רובינשטיין, באמת מי שקורא את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו ורואה את פסקת ההגבלה, רואה שם שיש שם את היכולת לעשות את הביקורת השיפוטית, ומכאן מתחיל מהלך של ביקורת שיפוטית על חקיקת הכנסת. אבל זה מחזיר אותי לשני נושאים שאתה נוגע בהם, עם כל הכבוד, יואב, ואתה בטח יודע יותר טוב מכולנו, כנסת ישראל חובשת גם את הכובע של הרשות המחוקקת וגם את הכובע של הרשות המכוננת. פעם היא עשתה שימוש בסמכות הישירה שלה כסמכות מכוננת וחוקקה חוק יסוד, שהוא חלק מאותה החלטת הררי מ-1950, פעם היא עשתה שימוש באותה סמכות, יש כאלה שיתנו שהסמכות הזאת למעשה התרוקנה מידיה. ולכן כשאנחנו הולכים ומשנים את המבנה המשטרי במדינת ישראל, כמו שמנסים לעשות כאן בחודשים האחרונים, נכנסות לתוקף כל מיני דוקטרינות אחרות, וזה לא כנסת ישראל יכולה לקום בבוקר מחר ולשנות את מה שהיא רוצה, לא כלומר, רוב. כלומר, כשהכנסת נתנה בקובעה מכונן סמכות לבג"ץ, זה היה סמכות חוקתית לגיטימית, אבל כשהיא באה לקחת את אותה סמכות, אז היא כבר לא לגיטימית. אז היא כבר לא מכונן. יואב, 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 בוא, אני, תן לי לסיים. אני רוצה להבין מה אתה אומר. בהחלט. אני, כן, אתה, פעם היא עשתה שימוש. כן, בהחלט. יואב, פעם, יואב, תן לי רגע. זאת הטענה שלי, אני שמעתי אותך בנפל. בהחלט. פעם היא עשתה שימוש באותה סמכות מכוננת, והיא מבצעת תיקון חוקתי שאינו חוקתי, יש לה בעיה לעשות את הריברס אינג'ינירינג הזה, יש פה כל מיני דוקטרינות, אני לא אכנס להם, דוקטרינת השימוש לרעה, יש כאן הרבה מאוד דוקטרינות שנכנסות לפעולה כשאתה מדבר בשינויים ותיקונים בחוקי יסוד. אז זה לא כל כך פשוט כמו שאתה מחוקק, זאת אומרת, כל פעם שנפתח לבית המשפט זה חוקתי. יואב, אני לא מדבר על חוק, יואב, אני מדבר עכשיו, תעזוב רגע את בית המשפט, שים רגע את בית המשפט בצד, אוקיי? שים רגע את בית המשפט בצד, אני עכשיו מדבר על עצם זה שהולכים עכשיו לעשות שינוי משטרי במדינת ישראל, אוקיי? מותר לגוף המכונן לעשות את אותו שינוי משטרי שהוא תיקון חוקתי שאינו חוקתי? לא, יש כאלה שיתנו ויתנו בלעת, והרבה פרופסורים טובים ומכובדים במשפט יבואו ויתנו שהתיקון החוקתי או לא חוקתי הזה לא יכול שיעשה, כי הוא פוגע ביסודות ובשיטת המשטר. נשים את זה רגע בצד, אבל אני גם אלך איתך עוד צעד אחד קדימה, יואב. אתה כל הזמן מדבר על פסקת ההתגברות. פסקת ההתגברות על מה, יואב? אתה יודע, בכדי שתהיה פסקת התגברות, היא צריכה להתגבר על משהו. כשהביאו את הקונץ פטנט הזה מקנדה, רצו שהיא תתגבר על חוקה. במדינת ישראל חוקה אין, אז רוצים להביא פסקת התגברות בלי שמביאים חוקה. אז נגיד, אוקיי, חוקה לא רוצים להביא. אבל אם אתה רוצה כבר לדבר על פסקת ההתגברות, בוא במינימליזם
מדבר על חוק יסוד השפיטה, שזה הבעיה טליה, אתה מדבר על פסקת ההתגברות, אתה חייב לשים על השולחן גם את חוק יסוד השפיטה. הוא לא, הפסקה הזאת לא יכולה להיות תלושה משום דבר. עכשיו, סבבה, מה אתה עושה? מצד אחד אתה הולך עכשיו ומפרמל את הסמכות בחוק יסוד השפיטה, כמו שהוא מונח על השולחן בכל ההצעות למיניהם, למעשה לתת את הסמכות לבית המשפט העליון באופן הרשמי והפורמלי, ולא באופן אגבי דרך אותה פסקת התגברות בסעיף 8 או בסעיף 10 בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו. לא, אתה נותן פה באופן פורמלי לבית המשפט העליון, אתה נותן לו את היכולת לבטל חוקים, זה חוק יסוד השפיטה. אתה אומר, אני אתן לך את היכולת לבטל חוקים, אני מוכן שתהיה פסקת התגברות, שבמידה ולא ימצא בעינייכן אותו תיקון שאני אעשה, אז לכנסת תהיה את היכולת לבטל את הביטול. אוקיי, אתה יודע שהריב הגדול, אפילו בין ברק לבין שקד, הוא על המספר של האנשים שיצביעו בעד אותה פסקת התגברות, בין אם זה 61 או 65 או 70, זה העניין. אז אם אתה רוצה לשים פסקת התגברות, שים את חוק יסוד, סליחה, לא השפיטה, החקיקה, התבלבלתי, אני מתנצל, חוק יסוד החקיקה על השולחן, יהיו לך הרבה מאוד תומכים, אבל צריך להבין שזורקים את הסיסמה הזאת, מה גם עומד מאחוריה. ועכשיו אני רוצה עוד הערה. ליד רק זה עוד דקה אחרונה. רק למה שאתה אמרת בחצי מילה, לצערי הרב, תומר, כן, הדוקטרינה, הארתור פינקלשטיינית הזאת, שלמעשה עובדת על שלוש שכבות, שמתחילה ונוגעת בפחדים כמיים של אותם ציבורים שעסוקים, אותם פוליטיקאים כל היום בלהפחיד אותם, ועל זה מורחים שכבה שנייה של שנאה, כי עוסקים פה במערך שלם של פלגנות ושל הסתה, ועל שתי שכבות האלה מורחים שכבה שלישית של שקרים, אז כל התודעה למעשה נשלטת ונצבעת על ידי אנשים. כן, תומר, ולצערי הרב אני אומר את זה, ואנחנו רואים מה קורה בציבוריות הישראלית, אנשי צבא, אומנים, אנשי השירות הציבורי, אנשי משפט, אנשי רפואה, כולם חיים היום באיזה סוג של פחד שיפגעו בהם, שיראו להם, שכן, יש תודעת פחד, והיא חודרת לכל מקום, ולצערי הרב גם בבית משפט, גם שופטים הם בני אדם, וגם הם אוחזים, או המחלה הזאת אוחזת גם בהם, כמו שאוחזת בכל איש סביר שרוצה רק בסופו של יום לחזור הביתה בשלום. מה הוא צריך את כל ההתקפות האלה ואת כל ההשמצות האלה ואת כל האיומים על חייו? תראה מה קורה עכשיו ליועץ המשפטי לממשלה, תראה מה קרה לפני כן לכל האנשים שנמצאים במערכת אכיפת שלטון החוק, מהחוקרים שלה ב-433, דרך מפכ"ל שלקחו וזרקו אותו מכל המדרגות, דרך המפכ"לים שניסו להתמנות ולא הצליחו, דרך האנשי הפרקליטות, פרקליטות המחוז, תראה מה קרה לליאת בן ארי, תראה מה קרה למנכ"לית משרד המשפטים שלקחו וגלגלו אותה מכל המדרגות, תראה מה קרה שניסו להביא ממלא מקום לפרקליט מדינה, תראה מה קורה ליועץ המשפטי לממשלה, תראה מה קרה ליועץ המשפטי לכנסת, שהוא פעם אחת כתב איזשהו חוות דעת שלא מצא חן בעיני הציבור, תראה מה הולך לקרות לשופטים, מה יהיה עכשיו לשופטים מיום שלישי, רואים את זה, והפחד נמצא שם, ומי שאומר שהפחד לא קיים, לא אומר אמת. תודה, תודה. והפיוס הוא הכרחי, כמו שאומר כבוד השופט רובינשטיין. תודה, אליעד. סוזי, אנחנו נסיים איתך, אני רק אומר שוב, כי נכתבו תרוניות על כך שסוזי מדברת אחרונה, לא רציתי לחשוף את זה, אבל סוזי... הייתה בקשה שלי. זה בגלל שהיא הכי חשובה. האמת היא ש... אחרי ששמענו, אני לא יכולה לסיים בזה שהוא נסע פינות או בנימה אופטימית זו, אבל בכל אופן, אני אנסה לפייס במרכאות, ואולי זה יהיה הסיכום. אני אחזור לשאלה הראשונה, הקודמת ששאלת שיש לי חוב איתך, אתה שאלת אותי האם בית משפט מאוים או חושש. אני אגיד לך, אני לא יכולה לדעת אם הוא חושש, זה משהו מאוד סובייקטיבי, ואני אדם שאוהב עובדות.
דברים שאני יכולה לבסס עליהם את מה שאני אומרת. אני לא יודעת אם הוא חושש. האם הוא פחות מעורב ממה שהוא היה בעבר? כן, הוא בוודאי. הוא הרבה פחות מעורב. מדברים פה על אקטיביזם שיפוטי, אני מצטערת, אני לא רואה אותו. אני כבר הרבה שנים לא רואה פסיקה שהיא אקטיביסטית, כמו שאנחנו יודעים. היפוכו של דבר, בית המשפט עושה כל מה שהוא רק יכול, לרבות המצאה של כלים חוקתיים, שחלקם בכל הכבוד הראוי לא מתאימים, אבל זה מה שהוא עושה כדי לא להתערב. אוקיי? השופט רובינשטיין דיבר על בייביסיטינג, על שמרטפות של עתירות, תיקחו את זה מאיתה לאט לאט, אולי תגיעו לפשרה, אוקיי? אולי בכל זאת, תבואו אולי בחזרה, תקחו לכם עוד זמן, אולי כך ולכך, הוא לקח תפקיד של, של מגשר, כדי לא לתת פסק דין. זה בסדר, זה לגיטימי. הנושא שדיברנו עליו, שזה לא בשל, אם משהו לא בשל עדיין, אם תראו מה, מה בית המשפט אמר בהסכם הקואליציוני? מה אתם רוצים? אני לא אתערב בדברים שלא באו לעולם. זה לא משנה שלמחרת היו צריכים להשלים את החקיקה, אבל החקיקה לא נולדה. לכן תלכו. וזה עוד לא קרה. אל תבואו. לא בשל, לא פוסל. או לאחרונה, דבר שנקרא התראת בטלות. אני מזהיר אתכם. זה לא בסדר מה שאתם עושים. אבל אם תעשו את זה, אז אני אפסול, תשתדלו לא לעשות את זה, כדי שאני לא אצטרף. זאת אומרת, זה ניסיון לקחת כל הזמן צעדים אחורה. זאת נסיגה של בית המשפט. יש נסיגה של בית המשפט, יש נסיגה של מה שדיברתם עליו קודם, שזה הנורמות של התרבות הפוליטית, על זה דיבר פרופסור קרמניצר. יש באמת נסיגה של נורמות של תרבות שלטונית ראויה. אין יותר לא ראוי, לא תקין, לא ערכי, לא מוסרי, לא נורמטיבי. אין דבר כזה יותר. מי בכלל עוסק בזה? או מה שאמר בזמנו השופט חשין המנוח, שהוא צריך לכתוב פסק דין, בגלל שהתרבות השלטונית הקלוקלת משתלטת עלינו, ותפקידו של בית המשפט הוא תפקיד של ההגנה עצמית. אני לא קראתי דברים כאלה ב-30 שנה האחרונות. לא קראתי פסיקה שאומרת, תפקידו של בית המשפט להגן על כל הכשלים של החברה. ממש לא. מינימליזם. מה אמרה הנשיאה חיות רק לפני 10 ימים? תביאו לי עוגן משפטי, אני בלי עוגן משפטי, לא רוצה לשמוע פוליטיקה, הוא בצדק. עוגן משפטי, אנחנו אנשי משפט. יש עכשיו וקום, זה הוקום שעליו דיבר יואב. הוקום הזה, ככל הנראה בית המשפט לא ימלא אותו. הוקום הזה נשאר כרגע וקום. אוקיי? זה ממשלה חזקה, כנסת חלשה שיש לקוות שהיא כמובן תהיה חזקה יותר, משום שהיא ראויה לחזקה, ואני הראשונה להגן על הכנסת ועל חברי הכנסת, לאורך כל הקריירה, זה היה תחום העיסוק שלי תמיד, אבל לא לצפות מבית המשפט. הוא לא יכול לעשות את העבודה של תיקון כל הכשלים של החברה. והנסיגה האחרונה שיש לנו זה של התרבות של האמת. אנחנו מוקפים בפייק ניוז, ולכן לכל אלה שצופים בנו, וכל אלה ששומעים ותקשורת וצורכים תקשורת, תעצרו רגע. תגידו, רגע, אני רוצה לבדוק את האמיתות של הדברים. האם זה נכון? אני רוצה לראות את פסק הדין במקור. האם באמת זה מה שכתוב? אנחנו מקבלים מהתקשורת תמונה של פסק דין, שאין לה שום קשר עם מה שנכתב. זה היה רק לפני 10 ימים, שניתן פסק הדין שעוסק בהכנסת החמץ לבתי החולים. אתם בוודאי הייתם ערים לשיח שהתערב פה. בית המשפט מתערב בעניינים של דת וקשות. מישהו פתח את פסק הדין וראה מה קרה שם בכלל? מה בית המשפט אמר, רגע, אתם רוצים לעשות את זה, אתם צריכים חקיקה. עדיף שתגיעו להסכם ביניכם, אנחנו לא רוצים להתערב, מזמן היה צריך שבתי החולים והרבנות יגיעו להסדר. הנה ההצעות שלנו. מישהו קרא את זה? או ששמעו את המילה האחרונה, התערבו, אפשר להכניס פיתות לבתי חולים בישראל. הדרך היחידה שלנו, של משפט, שאנחנו, של כולנו, להילחם בתופעה הזאת, זה להראות את הפנים האמיתיות של מה שמסתתר מאחורי פסקי הדין, וזה התפקיד של כולנו כשיש נסיגה של תרבות שלטונית. אני מצטרפת לדברים של רובינשטיין, של השופט רובינשטיין. אני מאחלת לממשלה החדשה הצלחה גדולה בתפקידה. יש ממשלה בישראל, היא כבר לא ממשלת מעבר, יש לקוות שהיא תצליח למשול ולקדם את מדינת ישראל בכל התחומים, בהגינות, ביושרה ובשלטון החוק. בזה דיינו מבחינתי. תודה רבה, סוזי. אני רק אומר רגע לפני סיכום, כבוד השופט רובינשטיין ביקש לומר כמה מילות סיכום, אנחנו קצת חורגים מהזמן. באמת,
באמת, אפרופו התרבות, יש אצל האנגלים מה שנקרא it isn't done. יש דברים שהם לא כתובים. היה רב חשוב בירושלים, הרב אורבך המנוח, שאמר, לא כתוב בשום מקום שאסור להכניס חתול לארון הקודש. אבל איזה אדם יכניס חתול לארון הקודש? It isn't done. אתה לא, יש דברים שאתה לא עושה. אז את הדבר הזה, אנחנו ככה החמצנו לאורך השנים. אבל אני רוצה להגיד משהו על בית המשפט, עם כל הביקורת ועם כל זה שמישהו אוהב ככה ואחר לא אוהב ככה וכו', אני יכול להגיד בפה מלא שזה נכס אסטרטגי של מדינת ישראל, אפילו סוג של שכפץ. בכל המדינות שאתה מבקר בהן יש כבוד, והמדינות האלה שעכשיו סובלות, שכמותן הזכיר פרופסור קרמניצר בהתחלה, אני יודע, פולין, הונגריה או כאלה, יצא לתת איזה קורסון באוניברסיטת ורשה, ואיך הם מדברים והתפלו פשוט מפני שמאמינים שזה סוג של מגן לדמוקרטיה, ופסקת התגברות יש רק בקנדה, אני לא אדבר על זה כי אין לנו זמן, אבל אני רוצה להגיד, אנחנו בסך הכל הצלחנו בגדול, יש מדינה שאם להשוות לילדותי, אני כאן חושב שאני הכי מבוגר בפאנל הזה, ולהשוות לילדותי ומהרבה בחינות, אנחנו הצלחה רבתי. רק מה צריך לא לתת שלא יקלקלו, אז צריך באמת לאחל לממשלה הזאת, שאלף יקיימו את הפסוק של הנביא זכריה, דברו אמת איש את רעהו, לא מאחורי הגב, אלא בפנים. היה פעם שר זלמן ארן, משה דיין תמיד היה אומר לי, שהוא היה אומר, כמה טוב שהקדוש ברוך הוא ימציא את הגב, תראו לכם שכל מה שאומרים מאחורי הגב, היום אומרים בפנים, אי אפשר היה לחיות בכלל. אז תגידו בפנים, תדברו באופן ישר, דברו אמת איש של רעהו. ואני עוד זוכר את דוקטור שרגא בתור קצין שם צעיר מפגין מול בית הנשיא, ב-1990 זה היה משהו, הם אמרו שישים שם. אני זוכר, הייתי בא לנשיא הרצוג, והייתי רואה אותך יושב שם ליד ה... אז 30 שנה האלה, עשו כל מיני דברים למדינת ישראל, אבל גם הרבה דברים טובים. יש לנו מדינה יהודית ודמוקרטית, יתן לה צ'אנסים טובים, בעזרת השם. אמן ואמן. תודה רבה לכל המשתתפים, ונסכם במה שנקרא, אלו ואלו דברי אלוהים חיים, ומחלוקת לשם שמיים סופה שתתקיים, וכל עוד אנחנו באמת יודעים לדבר את המחלוקות שלנו, אז אני אומר, פרופסור כבוד השופט רובינשטיין, יש עתיד ויש תקווה. תודה רבה לכל המשתתפים, תודה רבה לכל המאזינים והמאזינות. השידור נשאר בפייסבוק של התנועה לאיכות השלטון, אפשר לצפות בו גם בהמשך. ושיהיה לכולנו המשך שבוע נעים, ושהפיוס אכן בו יבוא. תודה רבה, ערב טוב. תודה רבה, תודה, תודה. תודה תומר על ההנחיה הנפלאה. כן, נכון, תורה לתומר, כן, אכן.